בשור שמלך המשיח בו. אוי אוי מה שלא נכנס דרך השכל, נכנס דרך הלב. לב יש לכל יהודי. לפעמים לומדים את הגמרא ומתאמצים בלימוד ובהבנה, וזה לא כל כך נכנס. אבל מה שניגון עושה ומה ששירים, זה פותח את כולם, שכולם שרים ביחד, כולם שמחים, מרגישים את האהבה, את הלימוד של החברים. וזה דבר שאנחנו משתדלים כמה שיותר להשקיע בו ולהתחזק בו, שבאמת נהיה קשורים ביחד, באהבה אמיתית, ומתוך זה נלמד ונעשה כל מה שצריך. בשור שמלך המשיח בו. אוי אוי מידל גג בייס המקדש משמיע לישראל ואוי מי. בשור שמלך המשיח בו. בשור שמלך